ניתנו אישורים לבנייה ביהודה ושומרון, ואז ראש הממשלה בנט, בגלל הרגישות של לקראת הפגישה שלו עם ביידן, ובכלל, בגלל היחסים שלנו עם ארצות הברית, הוא קיצץ כ-1,000 יחידות דיור כאלה. יוסי דגן מצטרף אלינו. בוקר טוב, מר דגן. שלום, בוקר טוב, עטילה. נו מה? אמרנו, איך אומרים, 10 מעלות ימינה, לא? תראה, אני חושב שקודם כל צריך להגיד תודה, לפני הכל, כי אושרו 2,200 יחידות דיור, כולל תוכניות חשובות להתיישבות, ועל זה צריך לומר תודה לממשלה, תמיד צריך לומר, תמיד אמרנו, ותמיד נאמר כל דבר טוב שהוא טוב לבניין ארץ ישראל, וגם נותן את הזכויות המינימליות שמגיעות לתושבים, 500,000 אזרחים ביהודה ושומרון, צריך להודות. אז על מה הוויכוח? אחרי שאמרתי תודה לממשלה, צריך לומר את הדברים בצורה ברורה. אחרי 7 חודשים של הקפאת תכנון מוחלטת על 500,000 אזרחים ביהודה ושומרון, המספרים שאושרו אינם עונים על הצורך המינימלי. צריך להבין, יש 500,000 אזרחים, 500,000 אזרחים במדינת ישראל, קצב הגדילה הטבעי הוא הגדול במדינת ישראל, הטבעי, לא לפני פרויקטים שהמדינה הייתה אמורה לעשות כדי להוזיל את מחירי הדיור במרכז הארץ, כי השומרון זה פריפריה של 20 דקות מתל אביב. עזוב את זה, אני אומר, אפילו בשביל התושבים שלנו, לתת 2,200 אישורים, שאגב, חלקם הם לא אישורים למתן תוקף, אלא רק אישורים ראשונים, זה בעצם המספר האמיתי הוא 1,000+ יחידות דיור, כשאפשר להוציא עליהם היתרי בנייה. אחרי יותר מחצי שנה לחצי מיליון אזרחים, כל אדם מבין שזה לא עונה על הצורך המינימלי. ולכן קודם כל צריך בהגינות לומר תודה. ואחרי שאומרים תודה, צריך לומר לממשלה, אתם אומרים שאתם ממשלת ריפוי, ממשלת אחדות. אנחנו חלק מהאחדות, אנחנו חלק מהעם הזה, אנחנו חלק מהמדינה הזו. ולא יכול להיות שאני כראש מועצה צריך לתת לתושבים שלי, וכמוני עוד 23 ראשי רשויות ביהודה ושומרון, על חצי מיליון אזרחים, צריכים לתת, לחזור לתושבים שלנו עם מספרים שלא מספיקים אפילו לילדים שגדלים ביישובים ומתחתנים. אז אוקיי, אבל רגע, שנייה, יוסי, אבל אתה יודע, אנחנו נכנסים פה לדיון שאפשר לקיים אותו, אתה ואני יכולים לקיים אותו, ואני לא בטוח שהציבור רוצה לשמוע אותו כל כך, אבל אתה ואני יכולים לקיים אותו שעות. לגבי הנושא הזה של מה היה פה במשך הרבה מאוד שנים, ומה יש עכשיו, והשאלה היא האם בכלל שווה לקפוץ. למה אני אומר שווה לקפוץ? כי אם אתה אומר תודה על 2,200, ברור לך שאותם, אותן 1,000 יחידות שבוטלו או הוקפאו בינתיים, נדחו עד אחרי הפגישה של לא יודע מה, אין כוח מדיני בלבד, כמו שהיו צרכים לנתניהו, יש צרכים גם לבנט. בדיוק כפי שלא עשיתי הנחות לבנימין נתניהו, כשלא קיבלנו את האישורי הבנייה הראויים לחצי מיליון אזרחים בלב מדינת ישראל. אבל גם אז הגזמתם. בדיוק באותה מידה. אבל גם אז הגזמתם. יוסי, אבל גם אז הגזמתם. גם אז הגזמתם, כי נתניהו עשה את מה שטוב למדינת ישראל באינטרסים המדיניים שלה, ולא רק מה שטוב ליוסי דגן או לשכניו. ואותו דבר עושה, אני מניח, בנט. מה שאמרת זה שאלה, זה ראייה, זה תשובה במקומי. מה זה עשה את טוב למדינת ישראל? מה שטוב למדינת ישראל זה שיגורו מיליון יהודים ביהודה ושומרון. מה שטוב למדינת ישראל זה לא להיות בעימות מתמיד עם הממשל האמריקני. מה שטוב למדינת ישראל זה למנוע הקמתה של מדינת טרור בלב הארץ, וזה יהיה רק אם יהיו הרבה יהודים שיגורו כאן. מה שטוב למדינת ישראל זה להוזיל את מחירי הדיור, כי כל בית בשומרון זה פחות דירה ברוטשילד, זה מתמטיקה. השומרון זה 20 דקות מתל אביב. כל מי שבא לשומרון מגיע מתל אביב, פתח תקווה, חדרה, נתניה, וזה מוזיל את מחירי הדיור, ובעיקר זו הארץ שלנו. והגיע הזמן שנפסיק עם הטעונים האבשים האלה, שכבר אף אחד לא מאמין להם, שאם אנחנו נבנה, כל היחסים יחרבו עם כל מדינות העולם. מדינת ישראל קיימת 70 וקצת שנים. רוב השנים, יותר מ-50 שנה, אנחנו נמצאים ביהודה ושומרון, ובונים, והמדינה מתפתחת, וזה הרבה בזכות הבנייה ביהודה ושומרון. בקיצור. וממשלת ישראל, כן. וממשלת ישראל אמורה לתת לתושבים שלי את אותו דברים שהשכנים שלך מקבלים. אם יש משהו משפטי או תכנוני, בוודאי, אבל פוליטי, למנוע בנייה ברמה הפוליטית, זה דבר שלא מקובל. ועוד משהו אני רוצה לומר. אחרון. החיבור שנעשה כאן, ודאי, והחיבור שנעשה כאן, באמת, אני מכבד, כמו שאמרתי, אחרי שאמרתי את התודה על מה שנתנו, כי לא צריך להיות כפוי טובה, החיבור שעשו כאן בין בנייה ליהודים לבין הכשרה של בנייה לא חוקית של הרשות הפלסטינית בשטחי C, הוא דבר שהוא לא מקובל, כי לא יכול להיות שההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון בלב ארץ ישראל תהיה בת ערובה של עבריינות של הרשות הפלסטינית והשתלטות על שטחי C. ואם אנחנו רוצים באמת משילות, צריך לטפל מול ההשתלטות של הרשות הפלסטינית של שטחי C, לטפל בזה ולרמוס את הדבר הזה, וכמובן, כמו שאמרתי, בלי קשר לתת לחצי מיליון אזרחים ביהודה ושומרון, ולתת לעם הזה את הזכות לבנות בלב המולדת שלו ביהודה ושומרון. טוב, יוסי דגן, תודות. תודה. שבוע טוב.